ההרשמה למיסטר שף מסתיימת מחר. הרשמו עוד היום והבטיחו את מקומכם. אל תגידו לא שמעתי, לא ראיתי, או בדיוק הייתי בשירותים. מה זה, על מה הם מדברים? מה, לא שמעת? לא ראית? לא, בדיוק הייתי בשירותים. הם בדיוק דיברו על התוכנית בישול הזאת, מיסטר שף. זו תוכנית מצוינת. אולי אני אעשה לזה אודישן? זו תוכנית נוראית, עודד. במקום שהם יתעסקו באוכל, הם מתחרים ביניהם למי יש סיפור חיים יותר אומלל. מה? מה? לא שמת לב שכל התוכניות ריאליטי האלה בוחרות אנשים מסכנים? זה גידם, ההוא פיסח, זה עיוור, זה גמד, זה זקוק לניתוח השתלת פרצוף, והיא זקוקה לניתוח מעקף אישיות. עכשיו שאתה אומר את זה ככה, נראה לי שעודד מתאים. רגע, אתה רומז ש... אתה יודע לבשל? לא. נו. הבנתי אותך. בשביל להתקבל לתוכנית אני צריך להוריד לעצמי רגל. בדיוק. מה? לא, משהו כזה. טוב, אילן, תעביר תוכנית, לא בא לי לראות תוכנית על אוכל. אני לא מבין למה אני תמיד זה שצריך להעביר. אם לא תעביר, איך תתלונן? תעביר, נראה לי מתחיל הפיג'מות. הם לא כל כך יפים, אני יודע. ואין שום תמרת פה בקרוב עם עבירה don't show me up. אבל הם ביקשו ממש יפה ולא נעים לי לסרב. כאלה שחולמים בגדול וכל פעם מחדש הם נותנים את הכל. אז בואו נמסי בואו סוף פתיח, ובטח הייתם מצפים לפגוש פה את גרי מתמרמר על החיים, אבל לא. לא, אני מתמרמרת על החיים שלי. למה? למה? לא. שלא תחשבי על זה אפילו. אז מה קרה? זיכרנו קצת, בגלל שעשינו שוק, מה יש? היה זמן באמת, פשוט חלק מהבצלים כבר התחילו לגדל שום, צריך לזרוק אותם. תגידי, מה, את נורמלית? הבצלים האלה עוד שמישים לגמרי. המוצרים האלה מהשוק עוד ייקח זמן עד שהם יגיעו פה לדלפקים. אבל הבאת חדש. לגר יש מקררי עישון. זה הולך למקרר הראשון. הנעול. יש מקרר נעול. כן, עם קוד, שרק לגרי יש את הקוד. ושם יש כל המוצרים הטריים. הוא לא נותן לאף אחד לאכול מהאוכל הזה. נו, ברור, מה? כי אם לדוגמה אני רעב, אז נראה לך שאני אוכל מהבררה שיש פה במקום הזה. מי האפס הזה שאמר שקפה זה משביע? זה רק אם זה קפה בוץ. וגם אז רוב הכוס צריכה להיות בוץ. איך? עוד פעם נשארנו בלי כלום במקרר אם רק לפני שבועיים הבאת האוכל מההורים שלך. עברו שבועיים. יאללה, בוא, נלך לנתן ודנה, ננשנש משהו. דנה לא מרשה לנו להיכנס אליו יותר הביתה בשעת האוכל. ימית? אצל ימית לא תמצא פחמימה אחת. אין ברירה. צריך לשלוח את נג'י לברכה, רק שלא ישכח להביא משהו לשותף. תשכח מזה, אילן. אם הוא עובר את המפתן של הדלת, היא מחכה לו עם שני עדים ורב בחיוג מקוצר. יכול להיות שנג'י מדמיין? אתה לא מאמין? תראה פלשבק, תבין. אתה לא חושב שאנחנו צריכים להעמיק את החברות בינינו? גברת ברכה, אם יש משהו שהייתי מעמיק בחברות בינינו, זה את הסירים שלך. בטח שאני אעמיק את הסירים, אבל אתה לא חושב שאנחנו אולי צריכים לעבור לגור יחד? טפו! למה טפו? טפו נגד עין רעה, גברת ברכה, אני מתפלא עלייך. את לא שומעת ברדיו מה קורה לחברים טובים שעוברים לגור ביחד? לא. זה מתחיל בפוצניו ומוצניו, ואחר כך היא צועקת עליו, למה השארת את הגרביים המעוינות שלך בסלון? והוא אומר לה, שמתי יותר מדי מלח בבנג'אני. אומרת לו, לא טוב לך? תלך תאכל אצל האמא שלך. הוא הולך, נכנס לתוך המחשב שלו ומשנה סטטוס בפייסבוק. לא חבל שזה מה שיקרה לחברות שלנו, אה? אני חושבת שאני צריכה למצוא משהו יצירתי שישכנע אותך. אני הולכת ותכף חוזרת. אני מחכה לך פה. כן, ותעצום את העיניים. בטח. לא זז. וואו. כן. בגלל זה נג'י החליט לצנצן את המערכת יחסים שלו עם ברכה לאיזה שבוע, שבוע וחצי. לצנצן? לצנן בצנצנת, כן. זה די סבבי בסדרה הזאת. לא! בשביל מה את אומרת משפטים כאלה? את יודעת מה קורה פה כשאומרים משפטים כאלה? נהיה פה ממש... בבקשה. בסדר, אבל למה שזה יקרה לי? לא עונה, גברת. נשאר עד מחר, זה לא מעניין. זהו, תיאשר. לא לענות. לא עונה. מה, אמא? כן, הוא פה. כן, שיף.
כי לא שמעת. כי לא שמעת. כי הוא לא ליד... כי נגמרה לא יודע. בסדר. אני בעבוד. איפה אני? בעבוד. אני בעבוד. כן, זה עדיין המבורגר. כן. כן. אני לא עצבנתי עליי. כן. מה? כן, אני הרבה אני אביא, הרבה אני יודע שאת אוהבת הרבה. טוב, ביי. כן, בסדר. גם אני. הנה, גם אני. מה שאמרת, כן. גם אני. אוהב. חדך, ביי. כן, אבל אני בסופו של דבר יצאתי... הלך. צריך ללכת להביא את שייקה, פולי וגבי מהבית ספר, הם חטפו קלקול קיבה מאוד רציני. זו העונה הראשונה שלהם, עוד לא התרגלו פה לאוכל. בסדר, אם ביקשה ממך תלך אתה. את הולכת להביא את פולי וגבי מהבית ספר שלהם, אני הולך להביא את שייקה מהבית ספר שלו. את רוצה להתחלף? לא, אני לבית ספר של שייקה לא מתקרבת. טוב מאוד, עודד. כן, בוס! מה אתה עושה? תראה, אני לא ממש יודע לבשל, אז חשבתי להוריד לעצמי רגל. טוב, אחר כך, על חשבון הזמן הפרטי שלך, בסדר? תקשיב שנייה, אני צריך ללכת בגלל איזה סיבוך בעלילה המטונפת שלי, אז אתה נשאר פה לבד. חופשי. לא חופשי, לבד. אבל חופשי זה לגמרי לבד, ככה אמר פולי. הוא חופשי, אבל אתה לבד! אתה נשאר פה ושומר על המקום בשבע עיניים. שבע עיניים אתה שומר על המקום, ואתה לא זז מפה, ולא אכפת לי גם אם מגיעים איראנים עם צו פינוי מהמקום. הבנת? הבנתי. אני זז. מתי הם מתכננים להגיע האיראן? כשהמוח שלך בשידורי לולי התאחדו, אז הוא... אני זז. אני זזי בזז. למה קורה כשאת בכלל לבלבל לי את המוח עם ה... טוב, טלפון... דרך אגב, נראה לי שהקוד של המקרר זה, כמו כל הקודים שלו בעולם, זה בגימטריה, זה מפלצת. יאללה, אני זזה. אני זזה בזזה. לא, דדי. אתה לבד? כן, גרי בדיוק הלך. רגע! אם אתם פה אז אני כבר לא לבד. נהדר. אפשר לאכול משהו? כן, אבל לא משהו שיעשה לנו כאב בטן. אוקיי, אז האגף הזה עושה שלשול, האגף הזה עושה עצירות, אני אחבר לכם מנה משותפת שיהיה מאוזן? תהיה יצירתי. את האמת, יש משהו שאם גרי ידע שסיפרתי לכם, זה יהיה הסוף שלי ושלכם. צריך לשמור על זה בסוד. סודי סודו, דבר. לגרי יש פה מקרר עם אוכל טרי. אוקיי, רוני נתנה לי את הקוד הסודי, זה מפלצת בגיאומטריה. גימטריה, אוקיי. מפלצת זה... 640. שיט! מי אמר שיט? פרדי! די, תרגיעו, עונה 8, לא צריך להיות כל כך דביקים. סליחה, מה אתה עושה פה? די הרמת. אני במקרה קיבלתי איזה טוויטר דחוף על מקרר כספות שמסרב להיפתח. אז הוקפצתי לפה בבהילות, כי היום אני במקרה גם כיתת כוננות. אתם אולי לא יודעים, אבל אני בין העונות הקמתי חברה לפריצת כספות. ופרצת, ימה קדמה צפונה ונגבה בעם. שם ארוך קצת, לא? אבל קליט, ואל תסתכל בשם אלא מה שיש בתוכו ודי לפטימה בעזיזה. אתם אולי לא יודעים, אבל אתם התפרצתם לתוך כספת פתוחה. אתם יודעים איזה ניסיון עשיר יש לי בפריצת כספות? מאיפה אתם חושבים הגיע רוח פרצים? טוב, אנחנו הבנו, פרדי, אבל תגרום לכספת להבין ולהיפתח, קדימה. זריז, לפני שגרי יגיע. או לפני שמישהו ימות ברעב. מה הקוד של הכספת, מודד? מפלצת. איך אני כותב מפלצת במספרים? מ' זה 40, פ' זה 80. לא, גרי כותב מפלצת עם יוד. מפלצת. אז זה 650. כולל או לא כולל? שלום לכם. רובי, מה קורה פה? את צודקת, זה לא בסדר לגנוב. הרבה ילדים יכולים לצפות עכשיו בפיג'מות ולחשוב שזה מותר ומוסרי. סליחה. תסלחי לי רגע, סליחה. תודה רבה. מישהו יכול להסביר לי מה קורה כאן? מה זה, למה שלכם אותי לכל מיני משימות הזויות כאלה? מה קרה? מה, אין לכם תסריט בשבילי? אין לכם מנגילה בשבילי? זה כמו שיגידו לילד, חמודי, קח טושי, נלך לצייר. נקסט! טושי. בבקשה. פה יש לכם סביצ'ה דג, עם אבוקדו ומחית ארטישוק ירושלמי וקצת לימון. כאן רביולי בטטה או בריאקונה, עם עלי רוזמרין. וואו! וכל זה ממה שהיה במקרר? אני חייב שתורידו לי רגל. כן, מה? קובי, אתה חייב ללכת לתוכנית הזאת, מיסטר שף.
עזוב, הילה, שאתה יודע שאני לא טוב בבחינות, נו. מה לא טוב, קובי? אם אתה תעבור את הבחינות, יהיה לנו כזה אוכל כל הזמן, לא נהיה תלויים באף אחד. אבל אני מתרגש מדי, ואני לא באמת יכול לשלוח לא את נאדי, לא את מרסל, לא את אדי, ובטח שלא את פרדי, הוא עלול לעשות משהו רע לשופט הפלשפן. אבל למה שלא פעם אחת תעשה משהו בשביל קובי? הרי קובי באמת אוהב אוכל, קובי באמת יודע לבשל, עובדה. למה שקובי לא יבוא איתנו עכשיו לנתן והוא יקפיץ אותנו לאודישנים? טוב, מה אתה עושה? בוא, אתה צריך להקפיץ אותנו למיסטר שף. אוקיי. אני הכנתי לנו סנדוויצ'ים. מה, הכנת סנדוויצ'ים? לא אני, זה מהקייטרינג. בואו, רק נזדרז, כי דנה במקלחת. דנה מתקלחת? בערוץ הילדים? לא, היא פותחת סתימה. דנה פותחת סתימה? בערוץ הילדים? לא, בכיור. עודד? רון קיפליץ! אני לא מאמין שהוא השאיר את המקום הזה עוד פעם לבד, הוא לא נורמלי. אני תופס את הדיביל הזה, אני עושה ממנו עודד בורגר. מקווה שאני לא אעשה מעצמי צחוק, אתם יודעים, כולם שם בשלנים אחד-אחד. קובי, אתה טוב, אתה לא פחות טוב מהם. תן להם פייט! תהיה חזק, קובי. אני הולך לבכות לך. תהיה חזק. די, נתן, זה מלחיץ אותי הבכי הזה. מה, הוא מתרגש מהתוכנית בישול? לא, הוא בוכה שכתבו לו תפקיד קטן בפרק הזה. אתה בוכה, בוא תיכנס. לא, הוא לא מתמודד. חבל, אם הבכי הזה יכול להיות בנבחרת. מי זה קובי פרג? אני, וזה פראג' עם אפוטרופוס. תיכנס. בהצלחה, קובי. אם אני לא חוזר תוך רבע שעה, תשימו רולר. קובי, הכי חשוב, תהיה אתה. כן, קובי. שלום. שלום, ברוך הבא. אני לא קובי, קובי רק רשם אותי לתחרות. אני מני פירה. מני פירה. אני במקור מנתניה. פירה? זה היה פוארו, אבל הברטתי לפירה. והבאתי לכם פה מנה פשוט ללקק אותה. מה הבאת לנו? אני הבאתי לנו פילה עגל מושלם, ללקק אותו ברוטב פטריות כמהין על מצה של ביצי סלב, ללקק אותם טוב טוב. אפשר לטעום. לא, אפשר ללקק. היי גלי. מה היי? איך היי? למה היי? כשהכל פה בעצם לא. מתחילת הפרק מתזזים אותי בשביל שטויות, תלך לפה, תלך לשם, שזה למדתי 3 שנים בבית צבי. תפקיד כזה, הייתי יכול להסתפק בחוג הדרמטי שהייתי בבית ספר עזר פתח תקווה אצל אדי מוכתר, שהיה איכותי, אבל עדיין, בית ספר יסודי, חוק! כמה מרירות יש בך, איך אתה תמיד מתלונן. אני לא עשיתי כלום מתחילת הפרק, אפילו רון קיפליץ הופיע יותר ממני. תכלס רק שמעו שהייתי במקלחת, אבל לא אמרתי כלום. מתקלחת? בערוץ הילדי? נראה לך, פתחתי סתימה. בערוץ ילדי? נראה לך בכיור. כבר הייתי מעדיף שפשוט ילגו עליי ולא ייתנו לי את העלילות השסועות האלה. שיתנו לי איזה סיפור הגיוני שמתגלגל ומתפתח ומגיעו לאיזשהו שיא, ואז שטיפת כלים, פספוסים, ויאללה, הביתה! הנה, בבקשה, תראי אותם, הם כבר נראים מלאי חיים ועניין בעלילה שלהם, שהיא כולה כנראה דינמית ומעניינת כזאת. אין לך מושג עד כמה אתה צודק, קובי ספר לו. קובי התקבל למיסטר שף! מה? אבל מתי אתה בכלל יודע לבשל? מה, הוא מבשל מדהים. עודד, שואל אותו שואל לי שנייה ששכחתי לך את זה שהשארת את ההמבורגרי לבד. כדאי מאוד שיהיה לך תירוץ מאוד טוב, אדוני. מה, בוס, אני הסתכלתי בתסריט וראיתי שאף אחד לא אמור להגיע בפרק, אז הלכתי, אתה יכול להיות רגוע. אז מה, התקבלת למיסטר שף, מגניב? כן, בערך. מה בער? הוא הגיע ברגע האחרון ונכנס לתוכנית. זה מדהים, אתה צריך להיות גאה בו. אני באמת גאה, אני מאוד גאה, קובי, אבל תגיד לי, בתכלס, מה לי יוצא מזה? הוא יכול להכין לך פה ארוחת גורמה, פה בהמבורגרי. זה רעיון נחמד, כי אני באמת קצת הייתי מנשנש עכשיו משהו. אתה יודע מה? קובי, חכה שנייה. אני אלך להביא מוצרים טובים מהכספת, כי בכל זאת, זה אני, ואתה תבשל לי משהו. איפה הם? הם ברחו. תכלס הייתי מצטרפת אליהם, אבל זה פשוט היה מקצר לי את הזמן בפרק בצורה משמעותית. חבורה של פרחחים! תאמיני שלא הייתי עכשיו בערוץ הילדים, הייתי אומר דברים מאוד קשים. מאוד קשים. לפני הפרסומות קיבלנו לנבחרת את מני פירה. ללקק אותי? תראו מי הגיע אחריו.
אני מזדהה עם הבכי שלך. טעמתי גם אני מהסנדוויץ' הזה שלך, ובכיתי מרוב גועל ועצב. המתמודד הבא בבקשה. המתמודד הבא. עברתי? מר קופרמן כמובן לא התקבל לנבחרת. נתן, די עם זה. אילן, זה לא אני, זה מהטלוויזיה. סליחה. אתם חושבים שמני יגיע לגמר? שנצא למונטאז'? אילן, השתכללנו, מונטאז'. עודד, מה זה מונטאז'? זמר צרפתי? כן. בואו נצא לקליפ של איב מונטאז'. מה הבאת לנו, מני? מני. כן, מה הבאת לנו? אני הכנתי מנה של אנטריקוט במרינדה של הרמונים שהתבשלו בשורשי רוזמרין ועללים קטנטנים של גיבסנית שנותנים לזה ריח ללקק אותו. וואו, איזה מנה מרשימה. ללקק אותה. זה היה טעים. השיניים שלי חזרו לדוקטור אלכס. טוב, אני חייבת לשלוח לו אס.אם.אס. המתמודד הבא, שאקרא בשמו, יעלה לשלב הבא. מני. לתוכנית מספר 2 אני הכנתי מנה שאפשר לומר עליה... ללקק אותה. כן, מלא לי קוקים, איך ידעת? זה לא מוזר שכל הזמן אומר ללקק אותו. אבל הוא מתוק כזה, פשוט ללקק אותו. כן, אני לא מבין מה הבעיה. אחרי זה הוא יקבל קמפיין לדואר, יביאו לו בול, הוא ילקק אותו, והנה 100,000 שקל. הבעיה היא שלמני אין סיפור חיים מספיק מסכן. אז בוא נוריד לו רגל. אני הבאתי פילה סלמון על מצה של עדשים כתומות וגזר שגירדתי על הפומפייה החדשה הזאת. איזו פומפייה. ללקק אותה, אבל בזהירות עם הלשון. תקשיבו, אני לא מדבר על זה שהובטח לי שהיינו טירונות, זה כבר עברנו. אבל עכשיו, בגלל העלילה המטונפת שלהם, אני צריך להיות רוב הפרק בהמתנה מתישה שיגיעו לגמר של המיסטר שף הזה? גם ככה בפרק רגיל אני סובל 22 דקות, שזה מבחינתי 22 דקות יותר מדי. אז עכשיו יש להם עלילה של חודש וחצי? אתם רוצים לייבש אותי בתוך זמן עלילה של חודש וחצי? זה מבחינתי נצח. אתם הורגים אותי בשידור חי. אני מבקש שלפחות תעבירו את זה יותר מהר, עם מוזיקה, משהו שיריץ את האיב מונטאז' הזה. אני הכנתי מנה פשוט ללקק אותה. זיתים ממולאים במחית פטרוזיליה ואנשובי מוחפץ. ללקק אותה, אבל לא עכשיו, זה עוד חם. ללקק אותו! אני מתכבד לבשר לכם שבשבוע הבא אנחנו נפגוש כאן גם את מני פירה. סינטה של דורבן מוגש על הקוצים שלו, ללקק אותם אבל בזהירות כי זה רעיל. ובשלב חצי הגמר עולה מני פירה. הוא מגזים עם ללקק אותו. אני ממליצה לסלק אותו. אז לגמר שלנו עולה מני פירה. יש! בוקר. היום זה הגמר, אנחנו חוגגים. כן, אני שמעתי שיש ליין הימורי מטורף על זה שמני בטוח לוקח. מני. שום הימורים כזה, אין הימורים עכשיו. זה רק משחק, מה שחשוב שיהיה בהצלחה. שיהיה בהצלחה, ואני ממליצה פחות עם ללקק אותו. אחלה, תודה רבה חבר'ה, אני רק צריך לנוח, אז אם אפשר בלי כל החגיגות. ימיתי, אני חושב שהגענו לסצנה המשמעותית שלך. כן. מה קורה? לא יודע, אני מרגיש בצד. הגיעה דמות חדשה לעונה הזאת, מני, והוא כל כך מהר מגיע לתהילה, ופתאום אני כזה, את יודעת. מקנא? מה? לא, אני מקנא, באמת, אולי קצת. מקנא, כן. את יודעת מה כן. זה בסדר לקנא, קנאה היא רגש חיובי שהרבה פעמים עוזר לנו. זה לא תמיד רגש כזה שלילי כמו שנהוג לחשוב.
כן? בוודאי. קל וחומר כשמדובר במני. מני. שהוא חלק ממך, אתה יצרת אותו. אין לך ברירה אלא לחיות איתו בשלום. חוץ מזה הוא באמת חמוד, לי להקיק אותו. נכון? אני חשבתי שבתוכנית האחרונה אני אפתיע, ואני לא אבוא בתור מני, אני אבוא בתור קובי. אני אהיה אני. מה? למה? מה פתאום? כאילו, בן אדם ממש לא חייב להיות הוא, זה בסדר שבן אדם לא יהיה הוא. את בטוחה? בטח שאני בטוחה, יש לי תואר שני בפסיכולוגיה קלינית. כשאני אומרת לך שבן אדם לא חייב להיות עצמו, אז בן אדם לא חייב להיות עצמו. זה לא כאילו לשקר לעצמך? טוב, לשקר לעצמך, איזה שטויות, קובי. תסמוך עליי, אתה חייב לתת למני לנצח, אתה תהיה גאה בו בסוף. אני סומך עלייך, ימית. תסמוך עליי. ואני מאחל לך המון הצלחה בתזה. תודה. מה אתם מסתכלים עליי ככה? הוא באמת חייב לנצח, אני אמרתי עליו. מה אתה עושה פה? אני באמצע טיפול. ממתי? לפני 3 שעות בערך, אני הייתי לפני הבחור הזה שיצא. אם את רוצה, אני אלך. לא, אין לי בעיה שתלך עכשיו. אבל את אמרת שאת רוצה לעשות עליי את המחקר על אנשים שמתעלמים מהם. איך אני אגרום למני לנצח? אבל אם את רוצה, אני אלך. בסדר, אני הולך. אני חייבת להעלות את הסיכויים שלו. ביי. אני רוצה את הכסף שלך. לא מתביישים. ככה עושים לאחד שיש לו ותק של 7 עונות פה. 7 עונות! אבל ככה זה. המסכים שלכם גדלים והרמה יורדת. אפילו לשקופית של הערוץ הראשון יש יותר איכות מהתוכניות עם הריאליטי האלה וכל האלה עם הצחוק המודבק. הנה. לפחות השקופית היא לא מתיימרת להיות איכותית. היא שקופית! זה מה שהיא! שקט! הנה, אומרים לי אז דוחה בגמר! תשתמעו! ובמקום השני, זוכה, חביב הקהל שלנו, מני פירה. ובמקום הראשון, זוכה, שהוא גם עיוור, גם חירש, גם פיסח, אימו זקוקה לניתוח להשתלת פרצוף. אתם מבינים מה קורה פה? בחרו אותו כי הוא מסכן ואומלל, ומשתמשים באומללות שלו בשביל לקדם את התוכנית ולהעלות את הרייטינג. ואני מה? אני יותר מסכן ואומלל מכולם, אבל לא רוצה לזכות בכלום. אני בסך הכל מבקש שיגאלו אותי מייסוריי, ויפה חצי שעה אחת קודם. בטח. מה, בריאליטי זה לא חשוב איזה מקום אתה מגיע. גם עכשיו, שהוא הגיע למקום שני, הוא גם נחשב איזה מיני סלב, איזה סלבצ'יק, איזה סלבצ'וקונצ'יק, איזה סלבלה, איזה... דנה, בבקשה תמשיכי. כן. והנה כבר יש לו יתרון, והוא לא עושה כלים. 150 שקל הפסדתי בגללו. אני אומרת, נשאיר לו פה סיר אחד גדול, וכשהכל ייגמר הוא יבוא לפה וילקק אותו. איפה הוא באמת? לא יודע, מני היה צריך להגיע לאיזו פתיחה חגיגית של משהו. האמת היא שלא תכננתי, כל זה קרה לי ממש במקרה. לא ממש במקרה, את היית מוצלח. סחבת אחריך אנשים? כן, איך לומר, אני רוצה להגיד תודה לכל מי שבחר בי. אפשר לדעת מי זו? מי זו? ניצבת. ללקק אותה? לא הייתי ממליץ, היא עובדת בכל מיני הפקות שמי יודע מה, איזה תפקידים נתנו לה. אכן, מי לקק אותו? אתה רוצה לדעת? לך בכיור. מה הבאת לנו? תסתכל על המקום, איזה סניפים, מה סניפים? רועי! הוא עשה לי נוזם, הוא יודע שאני לא אוהב שהוא עושה לי את זה. המתמודד הבא, שיקרא בשמו. שיקרא בשמו. הוא מבשל מדהים. עודד! שלא תחשוב ששכחתי, היה לי רגע שברח לי מהראש.